אהלן חברים שלי, שבוע טוב ומבורך לכולם. אני כל כך שמח שאתם כאן איתי לעוד פרק בסדרת הצעדים. מי שחדש כאן ולא שמע את הפרקים הקודמים, ברוכים הבאים קודם כל. אתם נמצאים במקום הנכון, בזמן הנכון. בפרקים הקודמים דיברתי איתכם על צעד אחד ועל צעד 2. דיברנו על זה שיש לנו חוסר אונים, על שפיות, כוח גדול, מה זאת אמונה בכלל, איך מגיעים לאמונה. דיברנו על זה שלפעמים אני לא רואה את המציאות כמו שהיא, ושאני צריך אנשים אחרים שיעזרו לי אולי לראות דברים שאני בעצמי לא מצליח לראות. והיום, בשעה טובה, אנחנו נגיע ונתקדם לצעד השלישי. צעד השלישי, קודם כל בכותרת שלו, אומר שהחלטנו למסור את חיינו ואת רצונותינו להשגחת אלוקים כפי שאנו מבינים אותו. ואני חייב להגיד לכם שזה אחד הצעדים שאני הכי אוהב בתוכנית. ולא כי הוא הכי קל, דווקא בגלל שהוא אחד הקשים. כי צעד 3 הוא בא ומבקש ממני לעשות משהו שאני במשך רוב החיים שלי לא ידעתי לעשות אותו בכלל, שזה לשחרר, להפסיק לשלוט, להפסיק להחזיק את הכל בכוח ולחשוב שאולי הכל תלוי בי בחיים האלה, לשים את עצמי כל הזמן במרכז. והאמת היא שאם הייתי צריך לתאר את החיים שלי לפני התוכנית הזאת במילה אחת, כנראה שהמילה הזאת הייתה שליטה. אני ניסיתי לשלוט במה שאני מרגיש, ניסיתי לשלוט באנשים סביבי, ניסיתי לשלוט במצבים, בתוצאות, ניסיתי לשלוט בפחדים, ניסיתי לשלוט בעתיד שלי, שזה הכי הזוי בעולם. ובסוף, כל פעם גיליתי שאני מנסה לשלוט, כמה שאני מנסה לשלוט יותר, ככה אני סובל גם יותר. ובתוך המקום הזה יש פרדוקס מאוד מעניין, כי הרבה אנשים מסתכלים על בחור מבחוץ, ואז הם אומרים, בוא זה בחור שאיבד שליטה על החיים שלו. עכשיו, אני מבין למה הם אומרים את זה, כי הם רואים בן אדם שהחיים שלו מתפרקים, שהקשרים שלו נהרסים, שהכסף נעלם לו מהכיסים ככה, ואין לו הבטחות, אין לו מילה, ואז הם אומרים לעצמם, שמע, זה בן אדם שכבר אין לו שליטה בחיים. אבל כמה שאני לומד יותר על המחלה הזאת, אני מבין הרבה יותר שהדבר הזה מאוד מורכב, כי במובן מסוים, ההתמכרות היא דווקא מחלה של שליטה, דפוס שליטה פר אקסלנס. אני לא משתמש כי אני לא רוצה לשלוט, אני משתמש כי אני רוצה לשלוט כרגע. אני רוצה לשלוט במה שאני מרגיש, בככה שאני יכול לשלוט בפחד שלי, בכעס שלי, בעצב שלי, בבדידות, בחרדה, בכל רגש מסוים אני יכול לשלוט בעזרת משהו חיצוני. אני רוצה להחליט מה אני ארגיש ואיך אני ארגיש ומתי אני ארגיש, ואם אני לא מצליח לעשות את זה באופן טבעי, אז אני אחפש דרך חיצונית לעשות את זה. ובשבילי במשך שנים הסמים היו הדרך הזאת. יש אנשים שהשתמשו במערכות יחסים, באישורים, בכל דבר כזה או אחר שהוא חיצוני והוא לא אני יכול להשתמש. אם נגיד למשל הייתי עצוב, אז הייתי משנה את ההרגשה הזאת, או מפוחד, או חסר ביטחון. בחוסר ביטחון זה הכי התבטא אצלי. אז הייתי בא ומשתמש במשהו חיצוני כדי לשנות את ההרגשה, בבדידות, בכל מיני דברים אחרים. וזאת לא בריחה משליטה, זאת אשליה של שליטה. אני בעצם מנסה לנהל את העולם הפנימי שלי בכוח. ואת האמת, לא רק את העולם הפנימי שלי ניסיתי לנהל. עם הזמן גיליתי שאני מנסה לנהל גם את העולם החיצוני שלי. אני כל הזמן רוצה שאנשים יתנהגו כמו שאני חושב אולי שהם צריכים להתנהג. אני רוצה שהדברים יקרו בזמן שאני חושב שהם צריכים לקרות, ובעיקר אני רוצה שהחיים יתנהלו לפי התוכניות שלי. ואם משהו לא מסתדר לי, לפי התוכנית שלי כאילו, אז אני מתעצבן, אני נפגע, אני מפחד, דברים כאלה ואחרים, כל מיני רגשות, זה מפעיל לי כל מיני טריגרים. וזה כבר מתחבר לאחד הדברים המרכזיים שהתוכנית מלמדת אותנו. היא אומרת ככה, יש 3 דברים שהם מאפיינים את המכור. אובססיה, כפייתיות וריכוז עצמי. והריכוז העצמי הזה, הוא לא אומר בהכרח אולי שאני חושב שאני איזה מלך העולם או משהו, לפעמים דווקא זה נראה הפוך טיפה. לפעמים זה נראה כמו בן אדם שכל הזמן חושב אולי שהכל קשור אליו, ושהוא המסכן, והתקרבנות, ובמצב כזה. עכשיו, בוא ניתן לכם דוגמה. אם מישהו לא ענה לי להודעה, זה בטח בגללי, נכון? אם מישהו יסתכל עליי מוזר, אז הוא בטח חושב עליי משהו, ואז זה גם מפעיל לי טריגרים של אלימות, או אם הוא דיבר אליי לא יפה, הוא בטח התכוון אליי, נכון? אם הבחורה שאני עכשיו יוצא איתה לא התקשרה אליי, או לא סימסה לי, אז אולי זה בגללי, אולי זה משהו שבי. הכל עובר דרכי, הכל קשור אליי, והכל סובב סביבי, כאילו אני המרכז של היקום, זה האגו שלנו, כזה גדול וכזה מנופח. ופה בדיוק בנקודה הזאת יכול להתחיל צעד 3, כי צעד 3
מתחיל ללמד אותי שלא הכל קשור אליי, לא הכל בגללי ולא הכל באחריותי. לקח לי המון זמן להבין את זה. אני גם זוכר שבאחת הקהילות שהייתי לפני 5-6 שנים, והייתי בה עם אחראי משמעת, היה שם איזה בחור שמה זה אהבתי אותו, הוא היה חבר שלי לחדר, חבר מאוד קרוב שלי בדרך שמה, זה היה מישהו שבאמת האמנתי בו, וכל הזמן אמרתי שהוא יצליח, שהוא יישאר בדרך, שהוא יצא מהחיים הלוואי ויבנה לעצמו חיים חדשים, לא כמו הרוסים שהיה לו לפני. איפשהו היה לי מאוד חשוב שהוא יצליח, יותר מדי חשוב. כאילו חייתי את החיים שלו, חייתי דרכו. הייתי כל הזמן מדבר איתו ותומך בו, מנסה לעזור לו, מנסה לכוון אותו, ממש לקחתי אפילו חלק מהכאב שלו על עצמי, ואז יום אחד היה לו שם סיפור גדול, והוא התעצבן, והוא החליט שהוא שובר את הכלים, שהוא עוזב את הטיפול, הוא פשוט ויתר, הוא פשוט הלך. ואני זוכר כמה נפגעתי מזה, ממש נפגעתי. כעסתי עליו, הלכתי למדריך ואמרתי לו שאני לא מבין את הבן אדם הזה. אני פשוט כל הזמן מנסה לעזור לו, לא רק אני מנסה לעזור לו, כולם מנסים לעזור לו. כל המחלקה ניסתה כל הזמן לעזור לו. אז למה הוא עושה את זה? מה, הוא לא רואה שאני רוצה בטובתו? המדריך הסתכל עליי ואמר לי משפט שלא הבנתי באותו רגע. הוא אמר לי, אתה לוקח יותר מדי דברים באופן אישי. אני זוכר שכאילו אמרתי לו, מה? מה זאת אומרת? בטח שבאופן אישי. לא באופן אישי? אני זה שעוזר לו. אני משקיע בו, אכפת לי. אבל היום, שאני מסתכל על זה מבחוץ, וגם את האמת, לקח לי קצת זמן בתוך הטיפול עצמו, להסתכל על זה מבחוץ, המדריך עזר לי, להבין שהבן אדם הזה הוא לא בא נגדי. הוא לא עזב את הטיפול בגללי, הוא לא קם בבוקר וחשב, בוא נראה איך אנחנו נעשה היום לאפס, זה תרגיל שהוא ירגיש רע עם עצמו. הוא לא ניסה לפגוע בי, הוא פשוט בא ופעל מתוך המקום שהוא היה בו, מתוך הפחדים שלו, מתוך החלום שהוא חי בו, בתוך המציאות שהוא יודע, זה מה שהוא יודע, ככה הוא יודע להתנהג, ככה הוא מתנהג מתוך הכאב שלו, וזה מה שהוא ידע הכי טוב אולי לעשות באותו רגע, אני לא יכול להאשים אותו. המדריך נתן לי ספר, הוא נתן לי ספר שאני ממליץ אותו עכשיו לכולם, הרבה אנשים מכירים אותו, קוראים לספר 4 הסכמות, זה של דון מיגל, ובתוך הספר הזה נתקלתי באחת מההסכמות שהשפיעה על החיים שלי מקצה לקצה. כל ההסכמות שם, כולם, כולל כולם, שינו לי את החיים לגמרי. אני ממליץ על הספר הזה, אני לא מקבל אחוזים עליו, זה באמת המלצה מלב אל לב. אז ההסכמה ששינתה לי את החיים הכי הרבה, כי אל תיקחו שום דבר באופן אישי. עכשיו, זה לא אומר שלא אכפת לי, וזה לא אומר שאני נהיה אדיש לסיטואציות ודברים כאלה. זה אומר להבין שלא הכל קשור אליי, לא כל מה שאנשים עושים הוא בגללי, לא כל החלטה של בן אדם אחר היא באחריות שלי, בכלל כל ההחלטות של אנשים אחרים הם רק באחריות שלהם. אני לא יכול לקחת על זה אחריות, אני יכול לנסות לעזור להם, אני יכול לתמוך בהם, אני יכול להיות שם, אבל אני לא יכול לחיות בשביל מישהו אחר. ויותר מזה, בתוך התוכנית הזאת, בתוך הניקיון ובתוך ה-12 צעדים, אני לא יכול להחלים בשביל מישהו אחר, שזה מאוד חשוב. הרבה מכורים שמגיעים לתוכנית מנסים לקחת כאבים וכל מיני תכונות ולעזור לאנשים, ובעצם לנו קשה לסחוב את עצמנו, אז מה, לסחוב עוד בן אדם? האמת היא שכדי להבין את הצעד הזה בכלל, צריך קודם כל להבין דבר אחד פשוט, שהוא יעזור לכם לקלוט את זה. אני לא אלוהים. אני לא אלוהים. וזה נשמע מצחיק. כי אחד הדברים הכי חשובים שלמדתי בדרך, זה, שאני לא אלוקים. הרבה פעמים אנחנו חיים כאילו הכל תלוי בנו. כאילו אנחנו חייבים להבין הכל, לפתור את הכל, לדעת את הכל ולנהל את הכל. אבל אם אני מסתכל על החיים שלי, בכנות, אני מגלה שלא בחרתי כמעט בכלום. רוב ההחלטות החשובות שעיצבו את האישיות שלי, לא בחרתי בהן, כמו לא בחרתי איפה להיוולד, לא בחרתי למי להיוולד, לא בחרתי שיאמצו אותי, לא בחרתי את השם שלי, לא בחרתי את המראה שלי, לא בחרתי את המצב הכלכלי של המשפחה שאליה הגעתי. הרבה מאוד דברים שהשפיעו על החיים שלי בכלל לא היו בידיים שלי. ומצד שני, יש את הדברים שהם כן נמצאים באחריות שלי, שלדעתי זה 3 דברים, שזה אני אחראי לפעולות שלי כל יום, אני אחראי לבחירות שלי, ואני אחראי להתנהגות שלי. ואני חושב שזה בדיוק גם מה שתפילת השלווה שלנו באה ללמד אותנו. קודם כל, מי שלא מכיר את תפילת השלווה שלנו, היא הולכת ככה: אלי,
תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. אומץ לשנות את הדברים אשר ביכולתי, ואת התבונה להבחין בין השניים. כי בסופו של דבר, זאת העבודה. להבין מה שלי, מה לא שלי, מה באחריות שלי, מה לא באחריות שלי, איפה אני חייב לפעול, ואיפה אני צריך לשחרר את זה לאלוקים. דוגמה, אם אני רוצה זוגיות, אני צריך לעשות פעולות מסוימות, לא יודע, להיכנס לטינדר, לאוקי קיופיד, לאיפה שנכנסים, אני צריך לצאת, להכיר, אני צריך לעבוד על עצמי ולהיות באמת פתוח לזוגיות, אבל אני לא שואט באמת בתוצאה. יכול להיות שתגיע מישהי, יכול להיות שלא. אותו דבר מבחינה כלכלית של עבודה, אני צריך לעבוד, ללמוד, להתפתח. אני לא שולט בתוצאה בדיוק ב100%, אני לא יודע אפילו אם אני אחיה מחר בבוקר, אני מגיע עד למקום הזה, למרות שאני מאוד אופטימי לחיים, אני לא יודע מה יהיה, אני באמת משליך את זה לאלוקים, כי יש דברים שאני לא אחראי עליהם בעולם הזה. עכשיו, אני יכול לעשות את הכי טוב שלי בכל יום, בשביל לחיות מחר, בשביל באמת להגיע ליום הזה, אבל אני לא יכול להבטיח את התוצאה. וצעד 3, הוא בא והוא מלמד אותי לעשות בדיוק את זה, לעשות את הפעולות שלי, ולשחרר את התוצאה לאלוקים. מה שיהיה יהיה. אני עושה את הכי טוב שלי היום, סביר להניח שמחר יהיה יותר טוב מהיום אם הוא יגיע, וגם יכול להיות שלא. זה נותן לי את האפשרות להקל על עצמי, ולא להכביד על עצמי ביום הזה שאני מתרכז בו, כי אני חי רק להיום. למה אני חי רק להיום? בשביל להקל על עצמי. עכשיו, הרבה אנשים שאני מדבר איתם על הצעד הזה, הם נתקעים במילה אלוקים. אני מבין אותם. אני פוגש הרבה אנשים שנמצאים במקום הזה. כאילו, אני באופן אישי מאמין באלוקים, אני מאמין באלוקים של היהדות, שיש בורא לעולם, אני מאמין שיש משמעות לקיום שלי בעצם, אני מאמין שיש השגחה עליונה. ובשבילי האמונה הזאת היא לא שאלה, היא ידיעה. ואני מסתכל גם על החיים שלי, ואני רואה שלא קשה לי לראות את אלוקים. אני רואה אותו באנשים שאני פוגש, אני רואה אותו בדברים שקורים לי, אני רואה אותו בכל מיני דלתות שנפתחות, ובדלתות שגם נסגרות לי, אני רואה אותו ברגעים הכי טובים, ואני רואה אותו גם ברגעים שאולי פחות מובנים לי. אני לא יכול להגיד יותר רע, אני לא יכול להגיד שיש רגעים רעים. כשאני מסתכל על העולם מהמקום הזה, הרבה יותר קל לי להבין את צד 3, כי אני מאמין שיש כוח שאוהב אותי ודואג לי ורוצה בטובתי, אז הרבה יותר קל לי לשחרר אליו דברים, הרבה יותר קל לי למסור אליו, הרבה יותר קל לי לסמוך. זה כל העניין של הצד הזה, לסמוך שיש מישהו שרוצה בטובתי, שהוא כוח יותר גדול ממני. הוא לא קיים, הוא לא בן אדם, תקראו לזה היקום, תקראו לזה אמא האדמה, תקראו לזה ישו, תקראו לזה אללה, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה לא מעניין אותי. אבל אני גם מבין שלא כולם מגיעים מהמקום הזה. יש אנשים שמגיעים לתוכנית בלי אמונה בכלל, ויש כאלה שמגיעים עם כעס גדול על אלוקים, וגם יש כאלה שמגיעים עם ספקות, קיים, לא קיים, ואמרתי, יש גם כאלה שלא מאמינים בכלל. בגלל זה מאוד חשוב לי להגיד שהצעד הזה הוא לא דורש מאף אחד להתחיל איפה שאני נמצא. הוא לא דורש ממישהו לקבל את האמונה שלי, בטח שלא. אמרתי לכם, שכל אחד יאמין במה שהוא רוצה. מצידי, תאמין בבמבה. זה לא מעניין אותי. הצעד הזה רק מבקש דבר אחד. בוא תהיה פתוח. תגלה פתיחות. יש בתוכנית הזאת 3 עקרונות בסיסיים שאנחנו חיים אותם וחייבים אותם בשביל להתמודד עם התהליך הזה. עם כל תהליך אישי אני חושב, עם כל תהליך נפשי, אתם חייבים את 3 הדברים האלה. כנות, פתיחות ונכונות. כנות, חייב להיות כנה בתהליך הזה, אם אני לא אגיד את האמת שלי, אני לא אפתור את הבעיות האמיתיות שלי, פתיחות, לקבל דברים חדשים, יש דברים שאולי אני לא יודע, לא מכיר, בוא נהיה פתוח, נקבל אותם, ונכונות לעשות את התהליך, זה דבר שמאוד חשוב, אני חייב לדעת שאני בא לעשות תהליך, ואני רוצה אותו בכל הלב שלי, ולפעמים זה כל מה שצריך בהתחלה, לא אמונה גדולה ולא תשובות לכל השאלות ולא ודאות מוחלטת, רק פתיחות לאפשרות שאולי יש משהו שהוא יותר גדול ממני. משם אפשר להתחיל. ואם קשה להאמין, זה גם בסדר. יש בתוכנית הזאת פרק, ובכלל זה רעיון גדול בתוך התוכנית שאני מאוד אוהב, שהוא אומר, תעשו כאילו. באנגלית אומרים, fake it until you make it, ובעברית, בגמרא אנחנו אומרים, מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. כי לפעמים הפעולה מגיעה לפני ההרגשה. לפעמים אני קודם כל עושה, ואחר כך אני רק מתחיל להבין את הפעולות שלי. אני לא חייב להתחיל עם איזה אמונה מושלמת. העניין
זה פשוט להתחיל. אז איך מתחילים? איך בונים אמונה? דיברנו על זה גם בפרק הקודם. אמונה בונים על ידי ניסיון. אני עכשיו שואל חבר איזה שאלה, הוא נותן לי עצה טובה, אני מאמין בו ואני מאמין בדרך. בואו תראו אנשים. התוכנית הזאת עוזרת להרבה אנשים. עוד דבר שהשתנה אצלי בדרך הזאת, אולי זה היחס שלי לאיך אני מתפלל היום. כאילו פעם חשבתי שאני צריך להתפלל לאלוקים ולבקש ממנו דברים, אלוהים תן לי, אלוהים תביא לי, תסדר לי, אבל היום כאילו רוב התפילות שלי נראות אחרת, הן נראות כזה, קודם כל אני לא מבקש שהוא ייתן לי, אני מבקש שהוא ייקח ממני דברים. נגיד אם אני חסר לי ביטחון עכשיו, אז אני מבקש ממנו שיקח ממני את הפחד, שיקח ממני את החרדה, זה יותר נוח לי. אני מרגיש בצד הזה שאפשר לקחת ממנו את הדברים הרעים, כי עם כל השאר אני אסתדר. אני לא מבקש שנגיד שהוא ייתן לי שלווה. באמת, למרות שתפילת השלווה אומרת ככה, שאני מתפלל את התפילות האישיות שלי, אני מבקש שהוא ייקח ממני את האובססיה, את הכפייתיות ואת הריכוז העצמי האלה, שהם המקורות של הדברים שמונעים ממני בעצם לחיות בשלווה שלי. כי בסופו של דבר, רוב הדברים שהכי הפריעו לי בחיים, הם היו 90-99% אפילו פנימיים. זה לא דברים חיצוניים. הדברים הגשמיים הם פחות מעניינים באמת. יש משפט שהחונך הקודם שלי היה אומר, שאין דבר כזה לא טוב. יש טוב ויש פחות טוב. עכשיו, אמרתי לכם, זה מתוך הכרה והבנה אמיתית שהבורא של העולם רוצה בטובתי. שיש מישהו שמגן עליי, יש כוח שהוא אוהב אותי. ומתוך המקום הזה הרבה יותר קל לי לגדול. אני מודה שאולי בהתחלה היה לי קשה לקבל את זה, אבל באמת אני מבין היום למה הוא התכוון, כי הרבה פעמים בניסיון של החיים, דברים שנראו לי רעים אולי באותו רגע, בדיעבד התגלו כאלה כדברים טובים בשבילי, ולא תמיד הבנתי בזמן אמת, או שלא אהבתי את מה שקרה, אבל עם הזמן ראיתי את כל התמונה. הזמן הוא פקטור מאוד משמעותי. יש עניין של לתת לזמן זמן בתוך התוכנית הזאת, זה דבר מאוד חשוב, וזה חלק מהאמון שהתפתח אצלי. אמרתי לכם, יש כוח אוהב, וזה בעצם מה שהצעד הזה מנסה להביא אותנו אליו. החלטנו למסור את רצונותינו ואת חיינו, את כל החיים שלנו ואת כל הרצונות שלנו, אנחנו צריכים למסור אליו. אם הוא אוהב אותנו, הוא בטוח רוצה בטובתנו, אין סיבה שלא, ויש דרך לעולם הזה. גם שאני לא מבין את הכל, אני לא חייב להבין את הכל. אני יכול להמשיך לעשות את הפעולות הנכונות ולסמוך על הדרך. ובסופו של דבר, צעד 3 זה לא צעד של דת. זה לא צעד של ויכוחים על אמונה, אני לא אתווכח איתכם על אמונה ולא עם אף חניך או חבר שלי, אני לא מתווכח על זה. כי אין פה מקום לפילוסופיה אפילו. זה צעד של לבוא ולשחרר. זה צעד שבו אני באמת מפסיק לנהל את כל האובססיות שלי, את כל הדברים לבד, אני מתחיל לשחרר אותם מתוך הבנה אמיתית, שאני לא יודע הכל, אני לא יודע כלום. זה גם עוד משהו שאצלנו נמצא ביהדות שלנו, לא יודע כלום. וככל שאני לומד יותר ויותר, אני רק מבין כמה לא ידעתי, ואז אני גם יודע שאני גם לא יודע עוד כלום קדימה, כי איפשהו יש לי כל הזמן מקום ללמוד ולהתקדם. וזה צעד שאני מתחיל לסמוך, צעד שאני עושה את הפעולות שלי, אבל משחרר את התוצאות. ובגדול אמרתי, למסור את רצונותיי ואת חיי לכוח אוהב, כפי שאני מבין אותו. כל אחד שיעשה מה שטוב בעיניו. זאת בשבילי המשמעות של צעד 3. עם כל הכנות שלי וכל האמת. אני מאוד שמח שאתם כאן. אני שמח אולי יש פה אנשים חדשים שמאזינים לי. רוצו תשמעו את הצעד הראשון, הצעד השני, תתחילו מההתחלה. אשמח לראות אתכם פה גם בשבוע הבא, כל יום ראשון. אני אוהב אתכם. להתראות.